שבת הזאת אנחנו נקרא פרשת ראה. אומרת התורה הקדושה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והקללה אם לא תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. והיה כביכה אדוני אלוהיך לארץ אשר הטבה שמה לרשתה, ונעת אתה את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל, הלא המה מעבר הירדן, הרי דרך מבוא השמש מארץ הכנעני יושב בערבה מול הגלגל אצל אלוני מורה, כי אתם עוברים את הירדן לבוא לרשת את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן לכם, ורשתם אותך וישבתם בה, ושמרתם לעשות את כל החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי נותן לפניכם היום. יש פה הרבה אריכות דברים, אני לא אקרא עכשיו את כל מה שכתוב כאן בהמשך, אבל רבותיי, כי הוא ידע יצרנו, זכור כי עפר אנחנו. הקדוש ברוך הוא מכיר את האדם. אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי. מי זה בי? בתוך הגוף. בתוך הגוף הנמוך הזה, השפל הזה, הבהמי הזה. אותו גוף שהוא בהמה. בהמה לכל דבר. אין שום... רבותיי, אם אין נשמה באדם, הוא בהמה. מה ההבדל בין אדם לבהמה? שמישהו יגלה לי את הסוף. היא אוכלת, אתה אוכל. היא ישנה, אתה ישן. היא מביאה ילדים, אתה מביא ילדים, היא מתה, אתה מת, היא עושה צרכים, אתה צרכים. אין שום הבדל בין אדם לבהמה. ומותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל הבל. מותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל הבל. אומר הרב חידה, עין ראשי תיבות, אמירה, ידיעה, נשמה. זה המותר, זה המעלה של האדם מעל הבהמה. אמירה, זה הכוח הדיבור שלך, ויהי אדם לנפש חיה לרוח למללה. ידיעה, זה הדעת, והנשמה שבקרבך, שבדרכה, יש לך את כל שני המעלות השניים. זאת אומרת רבותיי, שבלי זה, מה ביני לבין בהמה? מה ביני לבין בהמה? הפוך, האדם הוא יותר גרוע מהבהמה. אם נלך קצת, נרחיק לכת, הוא הרבה יותר גרוע מהבהמה. כי הבהמה חיה על פי אינסטינקטים קבועים. אינסטינקטים קבועים זה הבהמה. בהמה, בא, מה. בא, מה. מה שיש בה זהו זה. אין יותר. זאת אומרת, יש לה אינסטינקטים והיא לא חורגת מזה. האדם, הוא יכול, עם החשיבה שלו, להרוס את העולם. רבותיי, אם אילו לא היו בעולם בני אדם, אין מישהו בעולם שהיה הורס אותו כמו שהאדם הרס אותו. האם היום, למשל בירושימה ונגסקי, עד עכשיו יש עדיין קרינה כתוצאה מהאטום שנזרק שם? אנשים שם עדיין מעוותים, מי שמגיע שם עדיין חוטף קרינה, סכנה נמצאת במקום, כתוצאה מפצצה שנזרקה לפני רבות בשנים. האם בעלי חיים יכלו ליצור פצצה? יכולים ליצור פצצה. האם בעלי חיים יכולים לפגוע באקולוגיה, לזהם את העולם? ממש לא. תדעו לכם רבותיי, אם אתה שומע היום מילה כזאת שאומרת, החיה הזאת בסכנת הכחדה, אין דבר כזה בעולם הכחדה. אם לא היה האדם, אף אחד לא יכול להרוס את האיזון המטורף שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו. רבותיי, הטבע שלנו מדויק יותר מלהפליא. אי אפשר לתפוס בשכל את הדיוק שיש בטבע. יש איזון מטורף. יש עכברים, יש חתולים שיוכלו אותם, אבל זה איזון. לעולם לא ייפגע האיזון הזה, העכברים לא יגברו את החתולים. החתולים לא יגברו את העכברים. זה מדויק האיזון. בים ישנם דגים גדולים וקטנים, לעולם יישאר איזון. הגדולים יוכלו מהקטנים, אבל יישארו הקטנים והגדולים. לצורך העניין, אני אמרתי לכם פעם, כמה אוכל לוויתן ביום? לוויתן, בגודל של, בוא נאמר, במשקל של 15-20 טון. הוא צריך לאכול ביום, אני מדבר על לוויתן בינוני, אני מדבר על של 30 טון. הוא צריך ביום לאכול טון דגים. ממש זול.
לך תקנה טון דגים בשוק, תגיד לי מה קורה. אני צריך לקחת משכנתה על ארוחה יומית. הדבר הזה אוכל טון דגים ביום. ולא בהכרח את הגדולים, אלא דווקא את הקטנים. יש שני לוויתנים, יש לוויתן שיש לו שיניים, יש לוויתן מזיפות, מי שיודע מה זה, יש לו בתוך הגרון שלו כמו רשת הענקית, אבל אתה יודע, הדבר כזה, זה מכונת שאיבה. הלב שלו, הלב שלו רבותיי, זה בגודל של מסעית. ראיתי תמונה של לב של לוויתן, אתה רואה בן אדם עומד לידו? זה נראה כאילו עומד ליד הר. זה גודל הלב? העוצמה של הריאות שלו, אין קומפרסור כזה. אין כזה קומפרסור. תתפסו בשכל שלכם רבותיי, מה אני מדבר? זה מפלצת. העורקים שלו, אני מדבר על הלוויתן של 30 מטר, העורקים שלו, בעורקים שלו יכולים לנסוע סמי טריילרים. שתבין על מה אני מדבר, על הגודל. يعني דבר כזה שהוא עושה, שהוא לוקח, אז הוא לוקח. זה שאיבה שאין דברים כאלה. זה מטורף. רבותיי, הדבר הזה אוכל 30, ה-30 טון הזה אוכל טון, טון וחצי דגים קטנים ביום. אין לי ויתן אחד בים, או שניים, או שלוש, או ארבע. יש מלא. כמה טונות של דגים נאכלים ביום רק על ידי הלוויתנים, אני עדיין לא מדבר על האחרים. ועדיין, הדגים נשארים. איך הם לא נגברים? יש חוק בטבע, שהקדוש ברוך הוא הביא, יש איזון מטורף, שתמיד אותו דג שהשם ציווה עליו להיכנס לביתלו של הלוויתן ייכנס, ומי שלא, לא. מי שחושב שזה לא משמיים, שילך להיבדק, לאבחון דחוף אצל פסיכיאטר. הזוהר הקדוש אומר שכשיש מצודה לתפוס עופות, רבי שמעון היה שומע, דימוס! אתם יודעים מה זה דימוס? רוב העולם אומר לעוף הזה, אתה משוחרר, לך, תתפס! דימוס! שמעתם? זאת אומרת, נגזר על איזה עוף יהיה בצלחת שלך בשבת, איזה דג יהיה לך בצלחת בשבת, ואיזה דג ימשיך לשחות בים. גם זה כתוב בשמיים. מי שחושב שיש בעולם משהו בלי רצון השם יתברך, הוא דחוף אשפוז. אני אתמול כמעט נתתי בוקס לרדיו, כמעט שברתי אותו. בערוץ חרדי, ראיינו את ידלין. הוא היה רמטכ"ל פעם. אני אומר לכם רבותיי, זה מטורף. זה מטורף לשמוע את המטורפים האלה. זה לא אמיתי. אני עמדתי אחוז תדהמה. באיזה גסות ובוטות הוא מדבר. אני אומר לכם, אני לא צוחק, רבותיי, איך אומרים בחוב? אשכרה. אשכרה המדינה של אמא שלו. לא משנה מה הוא דיבר על זה, ושכולם יעזבו את הארץ ובבל את המוח, אבל בסוף הוא אומר לו, שמע, אחרי הכל, אתה מדבר על החרדים והם מושקים את קופת המדינה, למה אתה מדבר בצורה כזאת? הוא אומר לו, זה האמת. אז הוא אומר לו, אבל תדע לך שבלי החרדים, אני לא חושב כמוך, כי החרדים שלומדים תורה, הם נותנים כוח לצבא, והם שורים על המדינה, וצריך גם את שתי הצדדים. והשם הוא השומר, אז הוא אומר לו, כן, כמו שהוא שמר בשואה. בקיצור, הוא דרבר בצורה כזאת מגעילה, רבותיי, זה לא אמיתי מה שקורה כאן. זה האנשים המשוגעים האלה שיש בעולם הזה. מתי, מה הולך כאן? הם מתפארים ביתורים שיש לו על הכתפיים חמור עוד כמה שהם תכנס לאדמה. אז מה? אז הייתי והייתי. תגיד לתולעים, אתה יודע מי הייתי? היית עכשיו אני תורי לאכול אותך. מי אתה? איך אומר שם רבי לויטס איש יבנה אומר? מאוד מאוד הווה שפל רוח שתקוות אנוש רימה. מה זה תקווה? אחרית. הסוף שלך זה רימה תאכל אותך. תולעת תאכל אותך. מי אתה? מה אתה עומד עושה לי ככה? אתה דואג לדור, אני דואג לדור הבא. עשה לי טובה, דואג לדור הבא, אתה לא דואג לילדים שלך. אתם מאמינים למשים האלה? מישהו מהם באמת דואג למשהו? תראו איך הרחוב נראה. תראו את הנוער. את מי מעניין בכלל? מישהו מעניין המצב הנורא שהנוער נמצא היום עם הסמים, עם השתייה והאלכוהול, עם האלימות? מטורף! מישהו מעניין אותו מה שקורה בבתים בישראל, כמה גירושים? תגידו לי, מישהו מעניין אותו? מה מבלבלים את השכל? מה אתה משחק לי אותם על גלי היתר כאילו איזה פופאי? מי אתה בכלל? אפס מאופס. ידלין, שמדלין, אתה מנהל את הסבתא שלי בדיוק. אני, מי אתה? איזה כמה אני? בא לי להקיא. כל אחד נהיה לי רמטכ"ל, אני חושב לעצמי ואני שואל את עצמי ואני אומר וואו, וואו,
וואו, אני מאמין בך השם יותר עכשיו. אם נתת לכאלה אנשים להיות רמטכ"לים שלנו, להגן עלינו, אלה הרשעים האלה, ובשוכל עוד נשארנו חיים למרות הרשעים האלה, וואו! למרות יד דין אני חי, לא בגללך, למרות שאתה כאן. למרות שאנשים פושעים כאלה, רבותיי, פושעים בתורת משה וישראל, אנשים כאלה גסי רוח, גאוותנים, יהירים כאלה, בושה וכלימה, רבותיי, אדם כזה נושא יתורים על כתפיו, אתה היתת על עצמך בושה וכלימה, זה מה שהיתת על עצמך. מדבר על הקדוש ברוך הוא מעל גלי היתר, בתוך רדיו חרדי, כמה חצוף אתה יכול להיות. כמה פרא אדם אתה יכול להיות. אבל תדעו לכם, אין בעולם מי ששורס את העולם כמו האדם. אין. שום בעל חיים לא יכול לעשות את סכנת הכחדה ושום קלקול באיזון של... רבותיי, האיזון שנפגע. בעלי חיים יכולים לפגוע באיזון? בחיים לא. האדם הרס את האיזון, האדם הורס את הדגה עם השפחים שלו לים. מה האדם לא הורס? תגידו לי. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בבריאת העולם, חז"ל אומרים, לקח אותו נטלו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון והעבירו על כל אילני גן עדן, ואמר לו, תן דעתך שלא תחריב את עולמי. שמעתם? מה השם עושה? אוי ואבוי לך, תיזהר, אתה לא תחריב את העולם. אני תמיד שאלתי, בן אדם בא אליך הביתה לביקור, שישי שבת, הזמנת אותו לשבת, איך שהוא נכנס, אתה אומר לו, בואי נה, בואי נה, בואי נה, בואי נה, בואי איתי, סיור קצר, אתה רואה את המזנון, דרבה לך, אל תשבור לי אותו, אל תיגע לי במקרר, אל תלך לי פה ליד הקיר, תיזהר פה, בואי נה, תודה רבה לשעבר, אני מעדיף לישון ברחוב על הספסל, עד שיגיע אותי, לא מתאים, מה זה, עוד נכנסתי, זה הקבלת פנים שלך, להזהיר אותי? רבותיי, בן אדם הראשון בא לעולם, הסבר פניך לתייר, כולם מכירים את זה, איך שהוא מגיע, ושמע לו, הלו, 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 שים לב, אתה רואה את הכל, דרבן, אל תרוס את העולם. בנו של העולם, הקדוש ברוך הוא, רב החסד, בורא עולם הטוב והמטיב, שאת כל הבריאה הוא ברא לטיב ונברא, הוא לא ילמד אותי איך מתנהגים? הייתכן? לא, רבותיי, כך צריך להיות. כי תדע לך, אדוני, לך קוראים אדם, נעים מאוד. אין בעולם מישהו שאין צריך להזהיר אותו, לא את האריה ולא את הלוויה, לא את הגמל ולא את הארנבת ולא את ההיפופוטם וגם לא את הפיל. אני לא צריך להזהיר אותם מזה. יש מישהו אחד שיכול להרוס את העולם, וזה אתה. תשמור על מה שאני עשיתי. תשמור על הבריאה. אל תקלקל את העולם. אנחנו כל כך רואים את זה בחוש. רבותיי, האדם נברא בעל עם כוחות שפלים ונוראים. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, נתתי לך שתי כוחות בגוף. כוחות רעים וכוחות טובים. יצר הרע, יצר הטוב. רע, אנחנו יכולים לתת לפניכם היום ברכה, זה יצר הטוב, הוא כלל היצר הרע. מה הברכה? שתשמעו אל מצוות השם אלוקיכם והכללה, אם לא תשמעו. רבותיי, אין ברכה בעולם כמו לשמוע בקול השם. אנשים אומרים, ומה הברכה? זה הברכה. עצם זה שתשמע בקול השם, זה הברכה. רבותיי, אדם ששומע בקול השם, אין ברכה יותר גדולה ממנה. אדם שהולך בדרך השם, ויש לו מורה דרך, ויש לו מנהיג, ויש לו מישהו שאומר לו כן, ושאומר לו לא, ואומר לו לא היום, שבוע הבא, לא עכשיו, תמתין. יש לו מורה דרך. רבותיי, האדם הזה נמצא על כנפי נשרים. יש מישהו שנושא אותו על גבו. איך נקרא מנהיג? מה זה מנהיג? אתם יודעים מה זה מנהיג? מנהיג זה לך שולח קדימה. מנהיג בלשון, אני מנהיג ואתה מונהג. אני שם אותך על הכתפיים שלי. בלשון הגמרא. בארמית, מי שיודע איך אומרים מנהיג, מדברנה דעמה, מדברנה דאומתה. מנהיג העם, מנהיג האומה. מדברנה, אתם יודעים מה זה מדברנה? זה שלוקח את העם על כתפיו, כמו מדבר. מדבר, כולם דורכים עליו, זה המנהיג, כולם על הגב שלו. היום זה עולם אחר, אני חושב מנהיג, הוא דורך על העם. אני פה בשביל לקבל את הזכויות, אני דורך על המוח. טיפש, שאתה נהיית מנהיג, לקחת על עצמך סבל, של כל העם כולו. אם אדם היה יודע מה זה אחריות של מנהיג, לא היו עושים בחירות. היו רבים מי לא יהיה מנהיג. היו עושים בחירות, לא אני! לא אני! לא אני! אל תבחרו אותי! לא מסכים! זה היה הבחירות. מה פתאום? נבחרתי. לא מוכן לכם. ככה היה צריך להיות. והיום? אריק, מלך ישראל, מלך של הגרביים שלי. תסתכל מה הוא עשה. אתה מאמין בבני אדם? הוא יושיע אותנו, הוא יקרא את הערבים, הוא קרא אותנו מול הערבים, זה מה שהוא עשה, שאף אחד בעולם לא האמין. אתה מאמין בבני אדם?
אל תבדחו ונדיבים בבן אדם שלא תשוע, ארור הגבר אשר שם בשר זרוע, ארור הגבר מכולל אשר שם בשר זרוע, הוא בודח בבני אדם, ארור הגבר אשר יבטח באדוני והיה אדוני יבטחו. למי אתה בוטח? על משענת הקנה הרצוץ הזה? רבותיי, לדעת, בורא עולם שם אותנו בתוך עולם שהמלחמה בו היא לפנים ואחור כלשונו של הרמח"ל בספרו מסילת ישרים. בנו משה חיים מוצאתו עליו ושלוש סוגים בגלל ישראל. תדע לך דבר אחד, המלחמה היא מלפנים ומלאחור. אתה נמצא באמצע, מה שנקרא בין פטיש לסדן. אומר הרמח"ל, בוא תראה כמה העולם הזה מלחמה פנים ואחור. אומר שלמה המלך, אומר לקדוש ברוך הוא, עושר ורש אל תיתן לי, פן אסבע וכיחשתי ואמרתי מי השם, או פן יברש וגנבתי. מה זה אומר? אומר שלמה, תראה, להיות עשיר, לקדוש ברוך הוא אומר לו, תזרל, אם תעשה אותי עשיר אני מפחד. למה? אני אסבע וכיחשתי ואמרתי מי השם. פרשה קודמת, עקב, מה קראנו שם? פן תבנה בתים טובים וישבת, צונך ובקרך ירביון, וכסף וזהב ירבה לך מאוד, ורם לבביך ושכחת את השם אלוקיך ואמרת, כוחי ועוצמי ידי עשה לי את החיל הזה. אוי ואבוי, עבודה זרה לשמה. הוא מאמין בבשר שלו. אתה, אח שלי, אתה מבחינתך לא יכול גם לנשום עוד נשימה אחת אם השם לא נותן לך אישור. כל הנשמה תהלליה, על כל נשימה תן לו הללויה. אתה, אם לא, כשהוא לא מסכים, אתה רוק עכשיו שיש לך פה, לא יכול לבלוע אותו. אם השם לא מסכים עכשיו, אתה לא יכול להזיז אצבע. כשירובעם בן נבט בא להרים את היד לתת סתירה, מכה לעידו הנביא, שהוא אמר לו את הנבואה הקשה, שעל המזבח הזה ישרפו עצמות אדם. הוא לא רצה להגיד לו עצמות שלך, כי הוא מלך. אז הוא השתמש בלשון נקייה, עצמות אדם. והראיה לזה, תראה עכשיו ישפך הדשן והמזבח יקרה. וכך היה, נקרא המזבח ונשפך הדשן. הוא נתן לו אות וזה קרה. הוא בא לתת לו סתירה. מה אתה נותן סתירה? אתה רואה שהוא אומר לך אות וזה קרה? זה כמו היום, החרדים אומרים את האמת, אני אשבור לך את העצמות. מה, יש לו את האמת, אני אשבור לך את העצמות? אז מה קרה? הוא בא לתת לו סתירה, השם ייבש לו את היד. מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, תעשה טובה, תעתיר להשם אלוקיך, מה זה אלוקיך? אלוקינו, אלוקיך שישחרר לי את היד. אתם שמעתם לאיזה מצב אדם יכול להגיע? אני לא בתמונה, דבר עם השם אלוקיך, תעשה טובה. הוא התפלל להשם והיד שלו חזרה למקום. היה בתוניס, בטח שמעתם על רבי חיים חורי עליו השם, מי שזכה פעם להיות בציון שלו בבאר שבע. קודש קודשים היה. אי אפשר תאר, רבותיי, בשכל, את הקדושה, את הטהרה, את התעמקות בתורה, את ההתבטלות שלהם לתורה ולחכמי ישראל. אי אפשר להבין מה זה. הוא היה קודש קודשים, הוא היה בעל ניסים מטורף. אין דברים כאלה. הבן שלו היה פה בארץ, רבי ינון חורי עליו השלום. הוא אמר עליו, הוא העיד עליו, רבי חיים חורי העיד על הבן שלו, תדעו לכם שהוא גדול ממני, רק אני נגזר עליי להתגלות, והוא מסתיר את עצמו. הוא רבי ינון חורי עליו השלום, היה לו ברמת גן, היה לו כולל, הוא פתח כולל, עד היום הכולל שלו נמצא. פתח כולל ברמת גן, ואתם יודעים, רמת גנים, יש להם רמה של גן. רמת גן, המסכנים עוד לא עלו כיתה. חס ושלום, אני מדבר על כולם, יש שם כאלה, יש שם הרבה צדיקים. אבל אלה שאלם שם לא, אז הם עדיין ברמה של גן עדיין. צריכים לגדול. קח אותם לבנק הפועלים כנראה, בוא לגדול איתנו. קח אותם לגדול. אז בקיצור, היה שם כמה אנשים ממורמרים. מה זה? כולל בשכונה שלנו. תגידי, מה אתה רוצה? יהיה לו מסגד ליד הבית, הוא שמע את המואזין, הוא סתום את הפה. פעם אמרו שדתיים מפריעים. אמרו לי, מה עם המואזין? לא, זה מואזין. יואו, אכבר! על הבוקר ארבע, וואלה, מה חייס, מה קטן לישון? עכשיו, כאילו המואזין קורא את זה, הוא יושן החמור, הוא הקליט את זה. הוא בחיים לא היה שם בשעה הזאת, הוא יושן עד עשר, הוא מתעורר. הוא אומר לו, וואלה, אני אפילו לא שמעתי את עצמי קורא במיקרופון. וואלה, אני ישנתי, לא שמעתי כלום. איזה מואזין, איזה חרטה בלם מוח. ואנשים שם, לא, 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 זה פגיעה בדת המוסלמית. למה בדת שאתם מסוים לפגוע בשלום אותה לפגוע? לא הבנתי. דתיים, בדת אסורה, נעצור אתכם. מה קרה פה? מה הולך? בקיצור, הרב שם עשה כולל, ואנשים שם מעוברים וצועקים. יום אחד טיפש, איז לעשות מעשה,
היה לו רוטוויילר ענק, והוא החליט שהוא משחרר אותו על הרב. כשהרב מגיע בבוקר, הוא משחרר אותו על הרב. תראו איזה חוצפה של בן אדם, בן אדם מבוגר, שולח עליו כלב. רבותיי, תקשיבו טוב, הרב יוצא מהאוטו, היי, אני אראה לך מה זה, סימו! אז זה שבא עם הרב רועד, תעמוד פה בשקט. הרב עומד ועושה ככה. כלב מגיע עד הרב, מסתובב, חוזר לבעל הבית, קורע לו את כל הגוף. הוא נשך אותו בכל הגוף, שלחו אותו מצב קשה לבית חולים. קרע אותו לחתיכות. הרב, מה זה? הוא לא אומר, זה פעד בכלב? כל בני ישראל יחץ כלב לשם. הבן אדם היה בבית חולים, היה לו נס, התרפא, בא לישיבה של הרב, נפל על הברכיים, בכה, התחנן, ביקש מחילה. אמר לו הרב, תדע לך דבר אחד, אתה יהודי, אני אוהב אותך. אתה סתם מוסת ומודח על ידי כל מיני טיפשים שבלבין לך את המוח. אני מוכה לך, תדע לך, כבוד התורה זה סכנה. אל תשחק בחיים שלך עם תורה, בחיים שלך. אמר לו הרב, איזה ישחק, למדתי לקח. ואלה, הכלב שלי, כדעתי אותו עם בקבוק, אין מצב, ינשח אותי בחיים. אכל אותי! ועוד אני שולח אותו עליך, מה היה אצלך? הרב, היה לך גז מדמיע? כי גז חיש ונעוף הבן אדם. תדע לך, כשיש תורה, אוי ואבוי לך. אל תשחק. זה הבן שלו. רבי חיים חורי, עליו שלום, יש לו מלא סיפורים. על אחד הדברים היה פעם איזה... רבי חיים הלך ברחוב, והבן של השייח היה עומד במרפסת עם חברים שלו, עושה דאווינים. גורה שהרב עובר. אז החצוף הזה העיז ברוב חוצפתו שהרב עובר ברחוב להתפלל עם הטלית שלו בשבת, עמד מלמעלה והשתין על הרב. אתם יודעים מה קרה? הרב שמע את הרעש, הרים את הראש והסתובב והמשיך ללכת. הבן שלו נשאר ככה. עשה אותו במוזיאון השאהבה. השייח בא, לטיף! לטיף! איזה לטיף, נהיה חטיף נהיה, אין לטיף, יש כתיף, גוש כתיף נהיה. מה זה? לטיף? לטיף? לערבו, לטיף? מה יש לך? מה קרה לו? צועק על החברים שלא אף אחד לא עונה. לבד, תראו מה זה רבותיי, גוי. התעסקתי ברב של היהודים! נשאר הוא שאל. אני ארוג את כולכם, תגידו לי את האמת, הוא שואל את החברים שלו. כן, הוא... מה הוא? שתין, מה? איך שהבן שלו ככה, כפו, נותן לו סתירה. אתם, הוא הרביץ לכולם. כל החברים הוא הרביץ להם. הלך לרב לבית הכנסת. הרב מתפלל, עושה לו ככה. אל תפריע לי עכשיו. סיימו את התפילה, הרב אומר לרב. אומר לו, הרב, מה, באת בקשר לבן שלך? זה מגיע לו. אמר לו, אני הולך להתפלל, הוא ככה עושה? חצוף. בכה לו על הרגליים, התחנן על נפשו, הרב אני לא ידעתי, זה לא יקרה יותר, אני לא אשמור רק עליך, אני אשמור על כל היהודים, אני מבטיח עליך. אמר לו, טוב, בוא נלך. הרב הגיע לשם, תן לו צ'פחה, אמר לו, קום, טמבל. תזהר, פעם הבא בחיים שלך להתעסק עם יהודים. זה נפל על הרגליים של הרב, אבא שלו נתן לו מכות, פירק לו את העצמות. אבל תראו רבותיי, זה לא בדיחות. גדולי עולם, העולם עומד עליהם. אדם מגיע למדרגות של מלאך ולמעלה ממנו. המלאך הוא פחות מהאדם. אתם יודעים, פעם מישהו שאל את הרב, כמדומני שהיה את הרבי מחב"ד, כמדומני. שאל אותו הרב, למה אתם אומרים שאדם יותר ממלאך? אתה לי מלאך. מלאך, מיכאל, רפאל, נוריאל, יואו, מלאכים, אימא לב, זה מלאך. בן אדם, כולו עפר עם מוות ולע. מלאך. אמר לו, תגיד לי, הרב, אמר לו, תגיד לי, בן אדם, אתה אוהב איזה שהם דברים בחיים שלך? יש לך איזה הובי? אמר לו, כן, הרב, אני חולה על תמונות. תמונות? כן, הרב, אצלי זה טירוף. תמונות של אומנים, של ציירים. אומר לו, מי הצייר שאתה הכי אוהב? אמר לו, ואן גוך. זה שהיה בלי אוזן. צרפתי. צרפתי מטומטם. בלי אוזן. שהוא מת, מכרו את היצירות שלו בהרבה כסף, שהוא היה חי לו מחר בשקל. מה זה שווה? צדיקים גדולים במיטתם יותר מחייהם. אחרי שמת מכרו, מה הוא קיבל? קדחת. אבל בסדר. ואן גוך. אמר לו, איזה יצירה של ואן גוך אתה הכי אוהב. על הרב, התמונה של החמניות, וואו. אמר לו, כמה זה עולה?
מה לא 2.5 מיליון, 3 מיליון? אתה אומר, 3 מיליון! בשביל חמניות? מה אני קונה חמניות אמיתיות ב-3 מיליון? מה? חוץ מזה, אתה יודע מה? אני יכול להביא לך תמונה של חמניות יותר יפה משל בנו, אבל לא איך? מה, להביא מצלמה, יש היום מצלמה, מה אתה יודע, מה זה, כמו בקריאת שבע, יהיה לך, מה אתה מקבל, אין דברים כאלה, להביא לך תמונה, כמה עולה תמונה כזאת? 10 שקל? זה לא ציור, זה תמונה, מה ההבדל? פה אתה רואה חמניות, דודו, מה, פה לחמניות, פה לחמניות? לא דבר. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? למה אתה מוכן לשלם על ציור כל כך הרבה? הוא חשב, הוא ענה לרב, תשובה אמיתית. אני אגיד לך מה הרב, צייח זה בן אדם, הוא יכול לטעות. כיוון שהוא יכול לטעות והוא כל כך דייק והצליח, זה שווה הון. מצלמה לא יכולה לטעות. סלאק! מה עד השאר ראתה? טלאק! נכנס, נדבק! אי אפשר לשנות! מה זה החוכמה? אמר לו הרב, שמעת, אתה ענית על השאלה שלך. כמה שווה תמונה של ולגוך אמרת? 2.5 מיליון? כמה עולה תמונה? של צילום? יפהפייה, יותר יפה משל ולגוך? 5 שקל. מה המרחק ביניהם? שנות אור. אמר לו, זה הבדל בין אדם למלאך. מלאך לא יכול לטעות. אדם יכול לטעות. אתה בן אדם. מלאך לא יכול לטעות. כשאדם לא טועה מה אומרים לו, הוא לא מלאך. הוא בן אדם, יכול לטעות. רבותיי, תדעו לכם. עצם העובדה, יש לנו גם ברכה וגם כללה, זה מה שהופך אותנו להיות גדולים מן המלאכים. ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה את הברכה שלא תשמעו והכללה אם לא תשמעו. אבל תדע לך דבר אחד, ברגע שאתה שומע אתה למעלה מהמלאך. אתה הצלחת לכפות את הטבע, רבותיי, בדור הזה, איך אמר לי בדרך? אמר לי הרב, איך אפשר לשרוד בדור הזה מה שקורה? איך ילד, נוער, יכולים לעבור את החיים האלה? אין ולא היה דור שהיו לו התמודדויות כמו הדור הזה. אין. וכתוב בחז"ל שהדור הזה, כל מצווה שלו היא פי כמה וכמה מכל הדורות כולם. כי הניסיונות הם הכי קשים. אז כל אחד שהולך ברחוב היום ומצליח לשמור ולו טיפה ועוד טיפה, כל טיפה נחשבת לים גדול. כל מהלך, כל התגברות, כל... אין, רבותיי, זה משהו שלא יתואר ולא ישועה. כשאתה תבין את זה, ראה! זה לא מספיק להתבונן, לראות את זה בעיניים. אני אמרתי לכם פעם, הקוויה בן מעללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. דע בעין באת, אולי אתה הולך, ולפנים מי אתה דלו חשבון. בעין באת מטיפה סוחה. לאן אתה הולך, לפקום מהפר עם מה בתולה, אם יתן רשבון, ונמח לכם כשברוך הוא... מה זה? הסתכל רבותיי, זה להגיע לרמה כזאת של חשיבה, כזאת של דמיון, של לראות את זה בעיניים. רבותיי, אם יש לנו עבירה, רצון לחלחתו, והיצר הרע בוער בך כמו אש, חזל לימדו אותנו מסרת ברכות. אם יצר הרע רוצה להחטיא את האדם, מה יעשה? דבר ראשון נקרא קריאת שמע. רק קריאת שמע ולא יעסוק בתורה, לא יעסוק בזה, יקרא קריאת שמע, לא יזכור לו יום המיטה. אמרו בלבבכם על משכבכם ודום וסלע. אמרו בלבבכם, זו קריאת שמע שנאמר על לבבך. על משכבכם, שוכבך וקומך, זה לימוד תורה. ודום וסלע, דממה, זה היום שאתה מת, תזכיר לו את זה. זהו. רבותיי, רגע של המיטה, אם אדם יזכור, ברגע של עבירה, עבירה קשה. הלב שלו בועה, דופק על 200. כל היצרים שלו, כל הגוף שלו רותח. ועכשיו רבותיי הוא עוצר ומנסה לראות בעיניים שלו, לא יותר מדי, רק את המודעה הלבנה הזאת, עם האותיות השחורות בר מינן, שכתוב שם את השם שלו, בצער רב ומייגון, אנחנו מודיעים על פטירתו של אבינו, אחינו, סבינו, רענו, זוננו, פרנסנו. כל זה כתוב שם והשם שלך. תגיד לי אם אתה מסוגל לעשות משהו אחר, ספר לי. אתה מסוגל לנהוג ברכב בשבת אחרי זה ולעשן סיגריה, ספר לי על זה. תנסה לראות את עצמך על הלונקה ומובילים אותך מהבית שלך לכיוון בין הקברות וכולם צועקים, יושב בסתר עליון בצל שדי התלונן. הסתכל בשלושה דברים, לא תחשוב. תחשוב זה לא מספיק.
לראות את זה בעיניים שלך, בעיני רוחך. היה אדמור, היה העשיר, האגדי, רוטשילד. רוטשילד, היה עשיר. אתם מכירים את הסיפור חוני העשיר, כן? זה לא משהו שהוא, כולם מכירים אותו בדרך כלל. איך הוא נהיה עשיר? תראו איזה איש הוא היה. זה לא סתם הוא נהיה עשיר. הוא היה אנשילד, רוטשילד. הוא היה עשיר גדול, הוא היה יהודי פשוט לחלוטין, והוא היה עובד. אצל האדמור שלו, הוא נתן לו את כל הסמכויות של הכסף, כספים, של הגמח, של כל מה שצריך לתת לעניים. הרב שמח עליו, הוא היה מאוד ישר. והנה רבותיי, יום אחד הרב היה צריך לנסוע למרחקים, והשאיר בידו את כל המפתחות ואמר לו, תשמע, הכספת זה הכל, ואתה תשמור, תשים לב. אף אחד שלא ייכנס פה וכו'. קיצר רבותיי, ליפול לשם, נכנסו שם העובדים, הוא לא שם לב. הם שכפלו מפתחות, נכנסו, גנבו את כל הכסף. כל הכסף, הערמות של הכסף שהיה מוכן ככה לתת לאנשים לחגים, לפסח. ברב חוזר, שמח, ישר כוח, אין עליך בעולם. אני יודע, תמיד שיכול לסמוך עליך, הוא הולך הביתה. הרב פותח את הכספת, חושב בעיניים, אין כסף. בנו של עולם, מי? מה? למה? כמה? אין סימני פריצה, אין כלום. רק הוא יודע. בטח הוא לקח את הכסף. הרב הולך אליו הביתה. מה שלומך, איך אתה מרגיש, הכל בסדר? תגיד לי, תראה, אני חייב לדבר איתך. הוא אומר, כן רבי. לא, תקשיב. אני לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל כנראה היית צריך את הכסף. היית אומר לי, הייתי יודע לך בשמחה. הכספת פתוחה והכסף איננו. היה שם 50,000 דולר. הרב, זה לא. אבל הוא יגיד לרב שזה לא. הרב, מכילה, הייתי צריך את זה דחוף. באמת, שיחה שלא אמרתי, ובאמת, הייתי לא בסדר, הרב, אני אביא לך את הכסף. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא מכר את הבית שלו, הביא לרב את הכסף. הלך, גר באיזה אוהל, זמני, שכירות. פתאום רבותיי, אחרי חודש, נגיעים לבית הרב, שוטרים, שלום, היה לך פה פריצה? פריצה. תפסנו גנבים עם 50,000 דולר. הם היו אצלך בכספת. מה? אוי, לא. אני חשבתי בקשירי? למה הוא אמר לי שזה הוא? אני לא מאמין. תה, תביעות אצבעות, זה. מה עושים? הרב לקח את הכסף, וניגש לבית של רוטשילד. הוא לא גר פה. איפה הוא? מה עושה שם? הגיע שם ממש, הרב, מה שלומך, איך אתה מרגיש? איך אני מרגיש? רע מאוד! למה כבוד הרב? מה אני יכול לעזור לרב? מה אתה יכול לעזור לרב? אמר לו, תגיד לי, מה עשית? רב, מה עשיתי עוד פעם? הוא לא לקחתי עוד כסף. מה עשית עוד פעם? אמר לו, אתה לא לקחת אף פעם כסף. מה אתה עושה בדירה הזאת? אמר לו, הרב, מה? אתה אמר, בחרת את הבית שלך כדי להביא לי את הכסף שאתה לא לקחת? למה לא אמרת לי שזה לא אתה? אומר לו, אני אעיז להשיב את פני הרב ריקם? אין מצב בעולם. אין מצב. אז מכרתי את הבית, הבאתי לרבה, אני לא חי, הנה גם פה, בקטע גם חי, מה אני מת? אבל הרב שמח. אמר לו, הרב, קח את הכסף שלך. הנה הוא חזר, הלך הבית בחזרה, אבל אני מברך אותך ואת זרע זרעך, תהיו עשירים מופלגים. רבותיי, ימי אותו היום זה התחיל להיות רוטשילד. הברכה הזאת של הרב. זה רוטשילד. אותו רוטשילד, רבותיי, היה ירא שמיים. והיה לו חדרים בבית, חדרים שלמים של מטילי זהב מפוצצים. מפוצצים. יהלומים, אבני חן, מה שאתה לא מדמיין, רבותיי, הכל בטונות. זה דברים אגדים, מדינות היו לובות ממנו כסף. שתבינו על מה אני מדבר איתכם. אבל היה חדר אחד שלא ישאל לאף אחד להיכנס לאותו החדר. החדר הזה לא נכנסים. כל הילדים בדמיונות שלהם בטח, וואה, אם בחדרים שאנחנו יודעים מה יש, וואו, אז בטח החדר שאבא לא מרשים, מי יודע מה יש שם? וואו! יום אחד האבא הזה כבר היה על ערש דווי, והוא קרא לבניו, אמר להם, בניי, שתי בשורות לי עליכם, אחת טובה ואחת לא טובה. האחת
טובה שאני הולך להראות לכם את החדר שלי, שרציתם כל כך לדעת מה יש בפנים. אבל אחת לא טובה. אבא מרגיש שזה השעות האחרונות שלו. לא אבא, שם יעזור, מה פתאום? טוב. לוי יודע, מרת נפשו. בואו נצא. הרב אבא לוקח אותם לחדר, ופותח את הדלת. רבותיי, הוא פותח את הדלת, והם בטוחים שיוכלים להיכנס עכשיו לאיזה ארמון, והכל שם יעלומים שהם לא ראו בחייהם. וכשהוא פותח את הדלת כבר לפי הרעש, הם הבינו שהם טועים. מה זה החריקה הזאת? דלת ישנה, נכנסים, חושך, רצפה, אין, זה אדמה, חול, קרקע עולם. מה זה? לא רואים כלום. אבא ניגש, יש שם עששית, הוא מעלה אש בעששית, ונהיה קצת אור בחדר. נגלה לעיניהם של ילדיו מיד פור קבר. כיסא, על הכיסא מונח תכריכים של מת וספר מוסר. אבא, מה זה? אמרת לנו שיש פה אוצר. אמר להם, פה זה האוצר הכי גדול שלי. מה זה אוצר שלי? אמר להם, חז"ל אומרים במסכת שבת, שאין לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא אוצר של יראת שמיים בלבד. תדעו לכם שכל האנשים היו מתפלאים איך אני כזה עשיר ונשארתי עדיין ירא שמיים. אמר להם, החדר הזה זה האוצר שלי, פה קניתי יראת שמיים. הקוויה בן מעלה, אני לא אומר הסתכל, אומר איך אפשר להסתכל? אתם יודעים מה עשיתי? חפרתי בו קבר. כל יום הייתי בא לכאן, מעלה אור בעששית, לובש את התכריכים של המת, נכנס ונשכב בתוך הקבר עם התכריכים ולומד מוסר בבכי. ככה נשארתי ירא שמיים, ככה ראיתי כל יום את עצמי הסתכל, ראיתי את עצמי בדרך לעולם הבא. אם רצונך לחיות, אמרו חכמי הנגב לאלכסנדרוס מוקדון, מות עד שלא תמות. אומרת, תמות לפני שאתה מת. שלמה המלך אומר, ושבח אני את המתים אשר כבר מתו. מה? שבח אני משבח את מי? את המתים שכבר מתו. מישהו מכיר מתים שעוד לא מתו? מה זה כבר מתו? מה זה המתים שכבר מתו? כל מת הוא כבר מת. מה זאת אומרת? הוא לא מת, הוא מת שימות עוד מעט. מה אתה אומר? תגיד לי, אם הוא מת, אז הוא מת. מה זה כבר מתו? אומרים חז"ל את המתים שכבר מתו, איי, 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 רבותיי, זה מת, שהוא כבר מת בחייו, הוא ימית את עצמו. הוא לא התרגל לכל השטויות והנאות והשטויות של העולם הזה, כל אבלי העולם הזה. הוא לא נתן לעולם המטורף הזה לבלבל אותו. הוא המית בעצמו את השטויות הללו. והוא דבק במטרה הנכונה והאמיתית שלמענה הוא נשלח. את הברכה אשר תשמעו, תשמע טוב בן אדם. את הברכה אשר תשמעו, מה הברכה הגדולה אשר תשמעו, שבעולם הבא תוכל לשמוע את דברי השם ונשאר עומד על הרגליים. רבותיי, מי יעמוד ביום, ביום הזה? מי יעמוד ביום הזה? מי יכול לעמוד מול השם ביום המשפט, ביום הדין? מה נענה ביום פקודה? מה נענה ומה נאמר, מה נדבר ומה נצטדק, מה אפשר להגיד? שבוע הבא, שבוע הבא, השבת ראה, ראו, אלול הגיע. שבת הבא, מברכים חודש אלול. שבת הזאת, סליחה, מברכים חודש אלול. זאת אומרת, שבת הבאה, יום שישי הבא, כן, חמישי, שישי, יש לנו ראש חודש. מה? יום ראשון הבא, מוצאי שבת הבא, סליחות. מה? עכשיו צריך להעביר בראש את כל השטויות שעשינו כל השנה. איך תתקן עכשיו את כל הפנצ'רים שעשית כל השנה? זה מסננת. אתם יודעים כמה חורים? זה מסננת. אני חושב שאם זה פנימית של אוטו, כבר לא נשאר פנימית, אין כלום. מרוב שסיננו אותה כבר אין במה לחוש, אין כלום. לא נשאר אפילו בשר הפנימית. מי שיכול לספור את העבירות שהוא עושה ביום? בשבוע? בחודש? בשנה? חטאי אילו יריחון בהמשך עיניי, אזי רחקו מגבולי. איזה עבירות, כמה אנחנו נכשלים בעוונות הרבים. פה בגניבה, פה בגזלה, פה בלשון הרע, פה ברכילות, פה בחילול שבת, פה בחילול יום טוב. השם יצילנו, פה בהלבנת פנים, פה אימאלה, רבותיי, אימאלה, יכלה הזמן, פה במחשבה רעה, פה בהסתכלות רעה, פה בשמיעה רעה. וואו, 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 כל האיברים שלנו, רבותיי, אתה אומר, ריבונו של עולם,
אין בו מתום, פצע וחבורה ומקטריה. אין מקום לשים את האצבע ולהגיד, וואלה, פה זה בסדר. מי יכול לבוא להגיד, זיקיתי נפשי, אני בסדר. כמה צריך לבכות, כמה צריך לבכות, כמה צריך להתחנן לשם, שלפחות את השבוע הזה, כן, שבא עלינו לטובה, שאנחנו נעשה אותו כמו שצריך, שאת הסיום ככה, לסיום השנה, סיום לפני הסליחות, נתפוס את עצמנו. רבותיי, תדעו לכם כל תפיסה, אדם יגיד, חייתק, ככה הרבה בלגן, מה כבר, מה זה כבר יכול להוסיף? אין לנו מושג, רבותיי, מה זה כוח של עבירה אחת? כוח של עבירה אחת. עבירה אחת זה ענק. אין לנו מושג, רבותיי, מה זה כוח של מצווה אחת. עשה מצווה אחת השרב שקנה לו פרקליט אחד. עשה מצווה אחת השרב שהכריע עצמו וכל העולם כולו לחף זכות, אומר רבי אליעזר. עבירה אחת? אוי לו שקנה לו קטגור אחד. אוי לו שהכריע עצמו וכל העולם כולו לחף חובה. גם האדם יכול להתרסק. אפשר לתפוס ברגע האחרון, לתת ברקס. לא, לא, אני לא מגיע למדרון הזה. אני בירידה, אבל אני יוצר פה. רבותיי, תדעו לכם, בעל תשובה כוחו גדול. במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים יכולים לעמוד. אותו אחד שעושה תשובה, והוא באמצע הירידה, הוא באמצע, רבותיי, אחד שלא ירד במדרון, אז הוא למעלה. אחד שבאמצע המדרון הוא מצליח לעצור, זה גיבור גדול. הוא כבר במדרון. להצליח לעצור בלי להתהפך, בלי להתרסק, זה עבודה. אתם יודעים, למה באמת הורים שמקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים יכולים לעמוד? ספרתי לכם את זה כמה וכמה פעמים, זה היה מזמן. אבל כל פעם שאנחנו שומעים את זה, רבותיי, זה מחזק עוד הפעם. היה פעם איזה מלך אחד, שהיו לו שרים. מלך רוסי, כל השרים שלו שם, ברוסיה, אתם יודעים, ברוסיה שם לא שותים קולה, שותים וודקה. שותים וודקה, זה היה משקה, תן לי וודקה. צריכים להתחמם, קר להם שם, כל היום וודקה. הם שותים, וואה, כמה שהם שותים, זה לא יאומן כי יסופר. והנה רבותיי, יום אחד. המלך קורא לכל השרים שלו, ואומר להם, רבותיי, אני נותן עכשיו לכולכם איזה יין משובח, מהמרדפים של המלכות שעובר מדור לדור. זה יין הכי טעים והכי משובח שיש עלי אדמות. ואני אומר לכם, מי שיטעם מהיין הזה לא יוכל לעמוד בניסיון הזה לגמור את כל הבקבוק. הוא יסיים אותו. ואני מזהיר אתכם. כל אחד מקבל ממני בקבוק אחד, אני רוצה את הנאמנות שלכם. הבקבוק יהיה אצלכם חודש ימים. אתם לוקחים אותו שלם ומחזירים אותו שלם. אוי לא, למי שישתה טיפה אחת מהבקבוק, אני אוריד לו את הראש. אבל מי שיחזיר לי את הבקבוק שלם, יקבל ממני מתנה מיליון דולר. וכולם מוחאים כפיים. היה שם אחד, קראו לו גרגורי, כשמו כן הוא, גרגורי, גרר, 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 גרר. זה שתיין, כולם ביחד לא שותים משהו שותה. משהו מטורף, הוא רואה משקה חריף, הוא מאבד את הצפון שלו, הוא לא רואה כלום. הוא נהיה שחור, מסך שחור. אמר לו המלך גרגורי, נרבה לק, שהראש יישאר למעלה. שהראש יישאר לך למעלה, על הכתפיים, לא תלך בלי ראש. כולם באים, המלך מגיש לכל אחד בקבוק, סטנסילב, גרגורי, הוא מגיש לכל אחד, כולם הולכים לבקבוק, כולם הולכים הביתה. ואותה כל אחד מהם, אמר, אדוני, לא ידי ניסיון, לא ידי ביזיון. הכביא את זה בכספת, סגר, בא לי ראה ובא לי מצא. לא נפגום בעיניים אפילו, לא רוצה לראות. גרגורי, המשוגע הזה, אמר, לפחות אם שהשתות נהנה מהמראה, שם את זה במזנון. שם במזנון, כל פעם עובר, עובר את בונו של העולם. פאר היצירה, שתבח שמך לעל. הטוב והמתים ורחים על יין טוב. איזה יין. שתבח שמך לעל. לא יגע, השתגעתי, נערו שלי יקר. הולך, חוזר יום, יומיים, שבוע, שבועיים, אחרי שבועיים. אני לא יכול יותר. המלך ירגיש אם אני טעם טיפה בפקק. אין מצב. כן, ימין, השמאל, ואיפן, כוב וחוב, ויער כי אין איש. יו. יו. זה לא אמיתי, זה הרבה משהו יותר ממה שדמיינתי. מה נעל, דבר כזה שווה להוריד ראש. שווה להוריד ראש על דבר כזה. אתה יודע מה? למה ראש? הפקק היה טעים, עוד פקק אחד גם לא ירגישו.
כוסית קטנה לגמרי דיבר. הוא שותה, שותה. כל הצוואר של הבקבוק כבר איננו. מה עשיתי? סוגר את הפקק סתם שם. מה קרה המשוגע? שואל אותו אשתו. נגעת בבקבוק? נגעתי בו, הוא נגע בי. תורף. מה אתה לא נורמלי? הראש שלך. מה אני אעשה אשתי? מה תעשה? תמות, מה תעשה? משוגע. מה אתה? לא נורמלי? עזרתי אותך, תחביא אותו. מה? אני רק אראה, רק תראה מה עשית. טוב. מחרת הוא בא, אמר, כאשר נפלנו, נפלנו, מה כבר? הצוואר ירד במילא, עוד מעט גם הראש יורד, מה העניין? בוא נשתה, לפחות, אם מתים, נהנה. מילא כבר הפעם כוס, שתה את הכוס, הוא ראה את המפלס של הבקבוק, הוא באמת התעלף. אמרו אליי, אולי שם עוד המלך יבין אותי, הלך. עבר עוד שבוע, נשאר שבוע לשבוע הבא, עוד שבוע אחד צריך להבין את הבקבוק. כזה גובה, מה נפקה מינה כזה או כזה? מילה עוד כוס. יו! רבותיי, שבוע הבא צריך להגיע למלך. שבוע שהוא צריך להגיע למלך, רבותיי, בקבוק עומד על חצי. אמר חצי, מה לי חצי, מה לי רבע. מה שתי עוד כוס, לפחות, תנו שחר לעובד ויין למרד נפש. לפסוק. לפני שהם מתים, לפחות נשתה. לקח עוד כוס, רבותיי, והבקבוק עומד על רבע. הוא כל כך נהנה מהכוס, אבל כשהוא ראה את הבקבוק, הוא באמת נשבר. הוא ישב על הרצפה ופשוט להספיק לבכות. איך אעלה אל אבי והבקבוק איננו איתי. רבותיי, הוא לקח את הבקבוק ובכה ובכה. ואמר, טוב, מה יהיה מה שיהיה? אני לא גומר את היין. רבותיי, הם הגיעו לשם ביום המיועד כל השרים, והמלך מוציא רשימה. סטנזילר! הוא מגיע עם בקבוק שלם, כולם, מיליון דולר. והמלך מקריא שמות, עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. גרגורי! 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 רבותיי, אתם יודעים איך הוא הלך? הוא מתקרב עם הבקבוק מתחת לחליפה, מגיע עד המלך. מה אתה מתחבק שם? תוציא את זה מהר! תוציא את הבקבוק. כולם, גרגורי מת. המלך מסתכל על הבקבוק, מסתכל עליו, חצוף! איך העזת? איך העזת לשתות מהיין ולעבור על מה שאני ציוויתי? אתה יודע שמגיע לך על זה כריתת ראש. גרגורי, גזר הדין שלך הוא 2.5 מיליון דולר. כולם, אה? מה 2.5 מיליון דולר? אתה תוריד את הראש? המלך מסתכל על הצערים, הוא רואה שכולם מסתכלים אחד על השני, ומה אתם מסתכלים אחד על השני? אני רוצה לומר לכם משהו. אתם החזרתם בקבוק שלם מיליון דולר. אז בטח אתם אומרים, בטח לנו מגיע הרבה יותר ממנו. למה לא? איך הוא עבר המצוות המלך? אמר להם המלך, אני אגיד לכם משהו. היין הזה כל כך מיוחד, שאפילו אתם, שאתם אפילו לא בקרסוליים של גרגורי בשתייה, אם הייתם תואמים ממנו, אני מבטיח לכם שכולכם היום הייתם מסיים את הבקבוק, אוכלים גם את הבקבוק, גם את הסוחים אוכלים. גרגורי השתיין הצליח לשתות ולהשאיר רבע בקבוק, לעצור! זה מגיע לו 2.5 מיליון דולר. הוא עצר רק בגללי. רבותיי, זה מה שנקרא מקום שבעלי תשובה עומדים. הוא טעם את העולם הזה. הוא טעם את העבירה. הגמרא אומרת על הפסוק, כל באיה לא ישובון לא ישיגו רוחות חיים, הגמרא במסכת עבודה זרה. כל באיה לא ישובון... מי שנכנס בעבירה של מינות, יעני של עבודה זרה, של כפירה, או של נשים, של זנות, לא ישובו, לא ישיגו אורחות חיים. קשה לצאת משם, ממש זה בלתי אפשרי. ואתה רואה, רבותיי, אנשים שיוצאים משם ונעשים בעלי תשובה גמורים. רבותיי, במקום שבעלי תשובה עומדים, אתה יודע מה זה? אתה עוצר לפני הסוף. הנה, אלול הגיע. אתה באמצע ירידה! קדוש ברוך הוא משתבח בך. קדוש ברוך הוא משתבח בך ואומר, זה מגיע לו יותר מכולם. זה עצר באמצע. זה היה באמצע התאווה שלו. באמצע הפריחה המדומיינת שלו. וואו, לא האמנתי למראה עיניי. אתם זוכרים שדיברנו בזמנו על דודו פרוק? אתם זוכרים איזה שירים הוא היה שר? אתם זוכרים איך הוא היה נראה? אתם זוכרים מה אני אמרתי אז? זה יהיה רצון שיחזור בתשובה?
הם ראו תמונה שלו עם פאות, עם כיפה, עם זקן, חזר בתשובה, לא יאומן כי יסופר. מי היה מאמין? אותי אנשים שהיו בתוך השיא של הזבל במית, אתה רואה היום? אותי זה לא... מה אתם רואים? סתם כל השמאלנים משתגעים? הם רואים מה שקורה פה. רבותיי, הם אומרים פן ירבה ורוח הקודש אומרת כן ירבה. אתם תראו מה יקרה בארץ עוד מעט. רבותיי, מכל הזרמים, מכל החוגים, תראו שמאלנים חוזרים בתשובה, תראו אנשים שאתם לא תאמינו בחיים שלכם. הרמב״ם אומר, תדע לך מה הסימן של הגאולה העתידית? הוא בא לציון גואל ולשווה פשע ביעקב. אין בן דוד בא אלא שיתרבו בעלי תשובה בישראל. ואתם רואים את זה עכשיו, זה אחד הסימנים שלנו, רואים את זה ממש. אנשים רבותיי שאתה לא מאמין בכלל, והנה הם חוזרים הביתה. מי אלה תשובנה, כי יונים תשובנה אל ארובותיהם. יונים נדדו, פתאום חוזרים לארובה שלהם, חוזרים לשובך. וואו, מה זה, איפה היה? כולם חוזרים הביתה. כולם חוזרים הביתה. רבותיי, אנחנו בניו של הקדוש ברוך הוא. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה, רבותיי, לתפוס את הברכה. לתפוס אותה בידיים, לתפוס את התורה. כל תורה, כל לימוד תורה זה ברכה. כל ברכה שאתה מברך על פרי ועל מאכל זה ברכה. כל מצווה זה ברכה, כל חסד זה ברכה. כל עטימת אוזניים משמוע בירה זה ברכה. כל עצימת עיניים זה ברכה. כל חסד שאתה עושה עם חבר שלך זה ברכה. אל תוותר, אח שלי. אל תוותרי אחותי, לא נוותר אחים יקרים, נלחם, נלחם ונלחם ונדע. כל מצווה וכל מהלך קטן כאן בשמיים, בארץ, שם למעלה בשמיים הוא גדול. צעד קטן בירח, צעד גדול באנושות. הוא לכאורה בירח, גילסטרום עשה איזה צעד. הלך על הירח, חזק וברור. אבל פה, וואו, כמה מיליארדים הושקעו על זה, וכמה מוחות, וכמה אנשים התרגשו. וואו, אתה ירח! רבותיי, כאן נראה לך, מה עשיתי? עשית שם בשמיים מלאכים, ימלט, איך הוא יתגבר? אם אנחנו מלאכים היינו עובדים למטה, היינו נופלים במקומו. שני מלאכי שרת להזכיר לכם, רבותיי, והיו אלה שמתוך המלאכים שאמרו לה כשבחו, שאמר המדרש, שהם היו מתוך המלאכים שאמרו לה כשבחו, שהאדם לא ייברא, אל תברא אותו. והם ירדו לעולם הזה לניסיון. והמשמע אמר לה, מה אתם צוחקים על בן אדם, בואו נראה אתכם. הם ירדו למטה, עזה ועזהאל, שני המלאכים שהגמרא קוראה אותם. והם נכשלו פה עם בני, עם נשים, יותר מכל דור המבול. ועליהם נאמר, אומר המדרש הפסוק, ויקחו להם בני האלוהים מכל בנות האדם, ויראו בני האלוהים את כל בנות האדם, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. זה שני אלה. בזרק אותם, הקדוש ברוך הוא מעבר להרי החושך. רבותיי, מלאכים לא יכולים לעמוד בניסיונות שלנו. שתבינו את זה. תראה כמה אתה גדול. תראה כמה אתה ענק וכמה הכוח שלך ענק. כמה השם ישתבח בך בשמיים, בזה אני מסיים. לשון הגמרא, שהגמרא אומרת שדרווק שדר בקרח ואינו חוטא, קדוש ברוך הוא משתבח בו. שמעתם? רווק שדר בקרח, דר בעיר, והוא רווק, והוא רואה נשים. זה בזמן הגמרא, אני תמיד אומר. מה היה בזמן הגמרא שהיית הולך ברחוב? מה היית רואה? היית רואה אישה? לא, היית רואה אוהל. אוהל מהלך. היא הייתה סגורה מכל הצדדים עם ברזנט, חורים בעיניים, וזה אישה. אז הוא היה רווק, כל הכבוד, שמע, אתה גר בעיר אשריך. היום, אתה לא רואה בגדים, אתה רואה אישה. אין כלום חוץ מאישה. ירחם השם מה שהולך. ואתה רווק שגר בדור הזה בעיר, והכל מולך ואתה מחזיק מעמד? וואו, רבותיי, אי אפשר לתפוס. אי אפשר לתפוס בשכל. רבותיי, אי אפשר לתפוס בשכל. רבנו הארי הקדוש אומר על עצמו, הארי ז"ל, אומר לרבי חיים ויטל, אני יותר גדול מהתנאים. אומר לו, למה? אומר, בדורות שלהם לא היה ניסיונות כמו בדור שלנו. איזה ניסיונות בדור של הארי ז"ל, רבותיי, 400 מקובלים בצפת. אתה הולך ברחוב, אתה מת. רק מהירת שומעים אתה מת. אתה הולך, אתה נהיה פלטה. יש דגים שנמצאים במעמקי הים, ומי שיורד למטה, למטה יותר מדי, אפילו ספינות יורדות למטה, הם נהיים פלטה. מהלחץ של המים, ספינה נהיית פלטה. נדבקת, אי אפשר לרדת יותר מדי לעומק, הלחץ הוא אדיר. יש דגים שנמצאים במעמקים, אי אפשר לחיות שם, אז כולם פלטות, כל הדגים האלה הם חסינים, הם כולם דגים, תראה אותם פלטה, ישרים, הישרים נווה תהילה. אם אנחנו היינו בדור של רבנו הארי, היינו פלטה ברוב פחד. והוא אומר, איזה ניסיונות בדור שלי. אז אני אומר לאריזה, הוא אמר לרבי חיים, אז אני אומר לאריזה,
בדור שלנו, רבנו הארי, הרבה יותר גדולים מהדור שלך ומכל הדורות כולם. וזה לא אני אומר את זה, זה כל גדולי הדברים אותי מזה. אם אני מסוגל להיות בדור הזה ולהחזיק מעמד דקה, אותה פעם, שאני הייתי ילד, סלחו לי שאני מעלה את זה, כן? בן אדם בשביל להתחיל עם בחורה, היה צריך לעשות 7 עקפות, 80 פעם, אנא בכוח, ואולי, אם לא תוריד לך סתירה. היה להם כבוד לבחורה, תוריד לך סתירה, הייתה... שואל את הראש שלך, אוף אוף, אהבל. היום, מי צריך להתחיל? 3 דקות הם כבר כאילו 100 שנה ביחד. לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר, רבותיי. היום 2 לחיצות בטלפון, בן אדם יצא בכל הגיהנום של העולם. פעם לדעת צריך לעשות סלטות, לעשות עבירה. תראו מה שהולך, ואתה מחזיק מעמד אח שלי. אין לך כזה טלפון, או יש לך כזה, ואתה משמש רק צורכי עבודה ואתה שומר על עצמך. וואו, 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 אח שלי, אתה לא מבין. מה זה מלאכים לידך? אתה ענק. תהיה חכם. תדע לך בשמיים, מעריכים אותך, תהיה חכם, תנצל את הפוטנציאל האדיר שיש בך לעלות למעלה מן המלאכים. את הברכה שאנוכי נותן לפניכם היום, בתי כל אחד מאיתנו ייקח את הברכה הגדולה הזאת. והתקרב לשם, ושנזכה כולנו בעזרת השם להיות, לקיים את הפסוק הזה, ישראל עם קרובו, הללויה. להרגיש את הקרבה של השם, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן, יזכו וימצאו. רבותיי, יש לנו פה, היום את ההפתעה הזאת, ספר תומר דבורה של רבנו משה קורדוברו, עליו השלום, שיצא עכשיו, עם פירוש נזר שמואל, ספר נפלא ביותר עם הסבר. אתם יודעים, הספר הזה, תומר דבורה, זה רבנו משה קורדוברו, עליו השלום, שהיה בתקופתו של רבנו הארי, שדיברנו בו פה כרגע. והספר הזה למעשה, רבותיי, זה 13 מידות. מי אין כמוך נושא אבון, ועביר על פי שלי, שירית נחלתו, נחזיק לעד הפור, כי חבס חסד וישוב הרחמי נחמו שמותנו, ותשליר ימצאו אותם כל אחד אותם. רבותיי, בספר הזה יש לכם את כל המידות האלה, שמה האדם צריך ללמוד מהבורא איך להתנהל. זה ספר מדהים, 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 אין דברים כאלה. בדרך אגב, מי שלא יודע, הספר הזה, כל האדמו"רים וכל הצדיקים אמרו, שזה ספר שמציל אנשים ממחלות. ואם חס ושלום יש חולה בבית ולומדים את הספר הזה ביחד, בחברותה, ביחד אנשים לרפואת החולה, זה פעילי פלאות. אז יש את הספר הזה, הרבה קוראים לא מבינים, כי יש שם הרבה דברים. פה יש סבר נפלא בספר הזה, שאפשר דרכו להבין, עם סיפורים ועם דברים שמקרבים את הדברים אל השכל. אז יש כאן את הספר הנפלא הזה שיצא היום לאור, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. קוראים לו תומר דבורה, כן? שיש בו יהודים ולמידות של רחמים, יעל כמוך נושא עבוד ועובר הפשע, כמו שאמרנו. ורבותיי, הספר הזה, סך הכל 30 שקלים, גריכה קשה. מי שלוקח 4 ספרים, זה 100 שקלים. אפשר לקחת גם אלה שרואים אותנו דרך הערוצים, אז יכולים גם כן להתקשר לטלפון 03-909-1313, להזמין את הספר, או לבוא לקחת מהישיבה, או משלוח עד אליכם הביתה, 03-909-1513, אפשר להתקשר ולרכוש את הספרים.